עוד חילות המין האנושי מירושלים, הפליצות בני פליצות שכותבים שגיאות כתיב ומבצעים ניתוחי מוח בכפייה בחסרי ישע, מענים אותם ומתעללים בהם 24 שעות, 7 ימים בשבוע במשך שנים, כמו במקרה שלי, 6.5 שנים כבר החזירים האלה מענים אותי עם אח שמם, כל הלילה הם מענים אותי עם זמזום עוצמתי בתוך המוח, לא מוצא חן בעיניי מה שאני אומר, החילות המין האנושי האלה מענים אותי עם זמזומים עוצמתיים כל המוח, כל הלילה וכל היום, ולא נותנים לי לישון החזירים האלה עם אח שמם, עושים שלי זמזום עוצמתי כמו תופת בתוך המוח, הפליצות האלה עם אח שמם, הם עשו לי ניתוח מוח, חשבו להשתיל שבב, לא יודעים לכתוב בלי שגיאות כתיב בשפת האם שלהם, החזירים האלה יודעים לעשות משהו במוח, עם אח שמם ושם זכרם, אז הם מענים ומתעללים במקום הפליצות האלה 24 שעות 7 ימים בשבוע, עם אח שמם ושם זכרם, עושים עליי ניסויים שאני צופה בפורנו הסוטים האלה, החיות האדם, החילות מן האנושי האלה, הפליצות עם אח שמם ושם זכרם, חיות אדם מטונפים, מענים ומתעללים 24 שעות, 7 ימים בשבוע במשך שנים, עם אח שמם ושם זכרם, רשעים ואכזריים שהם כדוגמתם בעולם כולו, חיות אדם מטונפים, מענים ומתעללים,